90 שניות מתחת למים. נשימה עמוקה, הנה מתחילים. מילת המפתח בחיים היא הישרדות. לחיות כמה שיותר כדי להצליח להתרבות ולהעביר את הגנים שלך לדורות הבאים. אחת האסטרטגיות להגדיל את ההישרדות היא בעזרת הסוואה. הסוואה היא יכולתו של יצור להיות דומה לסביבה שלו. יכולת זו התפתחה במהלך הדורות בדרך של ברירה טבעית. מי שהוסווה טוב יותר, שרד, והעביר את תכונת ההסוואה המוצלחת לצאצאיו, ומי שבלט, לא הצליח לשרוד ולהעמיד צאצאים. הסוואה עוזרת לנטרפים להיעלם מעיניהם או חושיהם של הטורפים, אך גם לטורפים היא מאפשרת לחכות במערב לטרף מזדמן. חוסר תזוזה חיונית להצלחת ההסוואה. בים ניתן למצוא דוגמאות רבות של ההסוואה, החל מדג התמסחון הנבלע בקרקעית, ודג הכברנון הדומה מאוד לחול, ומכאן שמו, קבר דג. דרך התמנון שיכול לשנות את צבעו ומרקמו ולהיטמע בסביבה, ועד הפיתיונאי שיכול להתאים את צבעו לסביבה וכך לחכות לטרף מהמערב. הסוואה היא מושג שנפגוש עוד בסרטונים נוספים, בהם נדבר גם על תחפושות שהן קצת שונות.